ברחבי יבשת אסיה העצומה, המשתרעת בין מדבריות המזרח התיכון לג'ונגלים של דרום מזרח אסיה, ניתן למצוא כמה מן החיות הקטלניות ומסוכנות ביותר. מדרקון הקומודו הקטלני ועד הקטלני מכולם, הקוברה. אסיה היא ביתם של כמה בעלי חיים המסוכנים בעולם. חתולים גדולים כמו הטיגריס הבנגלי והאריה האסייתי מסתובבים בג'ונגלים ובשטחים, ומסוכן עוד יותר הם המגוון העצום של נחשים ארסיים שיכולים להרוג בהקשה אחת. אז היום בסרטון אנחנו הולכים לעבור על 10 החיות המסוכנות ביותר באסיה, ותישארו עד למקום הראשון בשביל לא לפספס שום מקום. במקום העשירי, דרקון הקומודו. הוא לגמרי לטעה הגדולה ביותר בעולם. כמה מדרגוני הקומודו הגדולים ביותר מגיעים לאורך של 3 מטר, במשקל המנה סביב 350 קילוגרם, אבל בדרך כלל הם נעים בין מטר וחצי לשני מטרים, במשקלם 150 עד 250 קילוגרם. דרקוני הקומודו הולכים במהירות של 25 קילומטר לשעה. הם שוכנים באינדונזיה, הם מינים מוגנים מכיוון שהם נחשבים פגיעים, אבל כשמדובר במפגש עם דרקון הקומודו, בני אדם גם זקוקים להגנה. זהו יצור קטלני עם תפרים חזקים, לסת חזקה, שיניים חדות וקשקשים משוריינים. התזונה של הקומודו נעה בין טרף גדול כמו נחשים, ציפורים, יונקים קטנים ונבלות. בעוד שדרקוני הקומודו לא תוקפים בני אדם סתם ככה, בפה שלהם יש הרס המורכב מחלבונים רעילים. נשיכה אחת מדרקון הקומודו עלולה להוביל לזיהום חמור, ואף להוביל לקטיעת האזור הנגוע. זה רק אני או שהוא דומה טיפה לדינוזאור. במקום התשיעי, הקרב קטלן. סוג זה של הקרבים קטלניים שוכן במדינות המזרח התיכון, בצפון אפריקה ובהודו, ולכן הוא בין בעלי החיים המסוכנים ביותר באסיה. ללא קשר למבנה הקטן שלהם, הקרבים אלה ידועים בעוקץ חזק וחזק מאוד. הם נקראים הקרבים קטלניים בגלל ההרס המהיר שלהם, הפוגע במערכת העצבים וגורם לשיתוק נשימתי. הקרב הזה יכול להרוג אותך תוך שניות. עם זאת, ניתן להשיג נוגדן במקרה של העוקץ. אבל עד אז לא בטוח אם תשרדו. במקום השמיני, הקרנף ההודי. קרנפים ההודים הם בין בעלי החיים המסוכנים ביותר באסיה, מכיוון שידוע שהם גורמים לנזק כבד. לחלק החיצוני המצופה שריון לגודלם העצום, הקרנף ההודי הוא בעל החיים היבשתי החמישי בגודלו בעולם. הקרנף הזה יכול לשקול עד 4 טון ולהגיע לגודל של 2 מטר. הקרנף ההודי יכול להגיע למהירות של 60 קילומטר לשעה. וייתכן שהקרנף ההודי הוא בעל ראייה ירודה, אבל הוא עצבני רוב הזמן ויכול לתקוף בשניות. לקרנף יש סיכוי גבוה לתקוף כל דבר, החל במסעיות ועד נמרים, אבל עם זאת הוא נמצא בסכנת הכחדה בגלל השימוש בקרן שלו ברפואה הסינית המסורתית. במקום השביעי, הקרישים הקטלניים של אסיה. מינים שונים של קרישים מסוכנים, כולל הקריש המלץ הלבן הגדול, קריש השור וקריש הנמר, נמצאים במים, הסובבים את מדינות אסיה. קריש השור אולי הקטלני מכולם, באזורי החוף קרישי השור פעילים יותר, מכיוון שהם מעדיפים לחיות במים רדודים. רוב ההתקפות הקרישים היו בסין, שם במשך 400 שנה היו סביב 50 הרוגים. איראן גם נחשבת ליעד הנפוץ ביותר באזור המזרח התיכון, עם הרבה קרישי שור. אבל הפיליפינים הם ללא ספק בירת הקרישים של אסיה, עם קרישי נמר, קרישי שור, קרישי מקו והמלצים לבנים שנמצאים שם. במקום השישי, הפיל האסייתי. זאת חיה מפתיעה ברשימה של 10 החיות המסוכנות ביותר באסיה, והיא לא אחרת מאשר הפיל האסייתי. היצור המסיבי הזה מגיע לגובה של 3 מטר ויכול לשקול עד 4 טון. הפיל האסייתי הוא החיה השנייה בגודלה על פני כדור הארץ, אחרי הפיל האפריקאי, ולמרות שהם שלווים ורגועים כאשר הם נשארים לבד. הענקים אלה יכולים להפוך לגסים כאשר הם חווים שינויים עונתיים ברמות ההורמונים. במקרים האלה, לפילים זכרים יש פי 60 מהרמות הרגילות של ההורמון הגברי הקשורים לתוקפנות. והנקבות שלהן יכולות להיות קטלניות באותה מידה בהגנה על הצאצאים הקטנים שלהם. במקום החמישי, הקרוקודיל. באסיה מתגוררים סוגים רבים של תנינים, החל מהגאוויל ועד לתנין מים מלוכים. תנין הביצות הוא אחד הטורפים הקטלניים ביותר באסיה. זן מסוכן נוסף הוא התנין הגוואיל, החי בתת היבשת ההודית. הגוואיל הוא התנין הארוך ביותר, מכיוון שאורכו הוא בין 3.5 מטר עד ל-6 מטרים. בתנועה, הם מגיעים ל-24 קמ"ש. הגוואיל ניזון מדגים, סרטנים ודורחיים, ואם הוא מופרע, הוא יכול לתקוף גם בני אדם. עם ציפוי שריון הגנתי ותנועות מהירות, לתניני אסיה יש פי 10 יותר כוח מהמלץ הלבן. הם מובים לטרף ופוגעים במהירות. במקום הרביעי, צרעות ענק אסיאתיות. צרעות הענק האסיאתיות ידועות גם על ידי השמם השני, צרעות רוצחות.
הצרעות הגדולות האלה יכולות להיות באורך של כ-5 סנטימטר, וכמובן אל תשכחו את ה-6 מילימטר של העוקץ. מוטות הכנפיים שלהם גם גדולות באופן מפתיע, בערך 7.5 סנטימטר. הרס הצירה הענקית האסיאתית הוא שילוב חזק של חומרים מצביים, הוא גורם נזק לרקמות וכאב בלתי נסבל. מרכיב נוסף בהרס הצירה הזה הוא מנדטרוקסין, שעלול להיות קטלני במגע עם הגוף. במקום השלישי, דוב שפטני. דוב השפטני הוא אחד החיות המסוכנות ביותר באסיה, מקורו בהודו ומשקלו בין 55 ל-200 קילוגרם. הוא יכול להגיע לגודל של 1.9 מטר, ויכול לרוץ במהירות של 40 קילומטר לשעה. תרמיטים, פירות, צמחים ודבש מהווים תזונה עיקרית של הדוב, שהם בעלי חיים אוכלי קול. גם אם הם לא צעדים יונקים, הם יתקפו בני אדם שמפריעים לבית הגידול הטבעי שלהם, וגורמים עד 5 לבין 10 מקרי מוות בשנה. הדוב השפטני ידוע בעיקר בגודלו העצום ובתפרים הגדולים שלו. במקום השני, הטיגריס הבנגלי. הטיגריס הבנגלי היה מטרה של ציידים ותושבי הכפר כאחד, מכיוון שיש לו אור ייחודי וחלקי גופו משמשים למערכות רפואה מקומיות. עם זאת, אלה לא הסיבות היחידות לכך שהטיגריסים הבנגלים נמצאים בסכנת הכחדה. מתוך כל סוגי הטיגריסים ברחבי העולם, תת המין הבנגלי הוא הקבוצה הגדולה ביותר. הנמר הבנגלי הוא הטורף העליון בשרשרת המזון, עם יכולת לחנוק אפילו תאו במשקל של טון. למעשה, כמה טיגריסים בנגלים היו אוכלי אדם? הטיגריס הממוקם במזרח ובדרום אסיה. הבנגלי הזה יכול להגיע לגודל של 3.2 מטר, ומשקלו עולה על 230 קילוגרם. ואני רק שכחתי לציין שהטיגריסים הבנגלים יכולים לרוץ במהירות של 65 קמ"ש. אז אם תפגשו אחד, הסיכוי שלכם להצליח לנצח אותו בריצה כלשהי ולברוח, לא וואו. במקום הראשון, נחשים אסיאתים ארסיים. רב פטן מלכותי הוא אחד הנחשים הארסיים ביותר באסיה, והנחש הארסי הארוך ביותר בעולם, שגורם לאלפי מקרי מוות בשנה, בהודו ובסרי לנקה, לכן הוא נחשב מאחד ארבעת הגדולים, כוללים את הצף ההודי, האפה ואת הקריית המצוי. לרב פטן המלכותי, לקוברה המצרית ולקוברה המצויה, יש הרס קטלני שיכול להרוג בעלי חיים גדולים. הקריית הוא גם סוג מסוכן של נחש, והוא נתקל בבני אדם כשהוא מחפש מחסה. הקבוצה הגדולה ביותר של נחשים מסוכנים באסיה עם הצפה, שהידוע והקטלני שבהם הוא הצפה ההודי. וזהו זה הכל להיום. אם אתם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, בשביל לקבל התראה על כל סרטון חדש ומעניין שעולה. מקווים שנהנתם. עד כאן, טופ 10.